שלום ילדים, היום אנחנו הולכים לעשות בגן שעשועים הגדול תלוחת לימונדה. אנחנו נעשה שיבודי פירות כמו שאתם רואים, ונעשה לימונדה שאמא ואבא מכינים, וגם כדורי שוקולד שאנחנו נמכור, והיום נעשה את זה להתראות. שלום ילדים, אני עכשיו הגעתי לגן שעשועים. עכשיו שכל הילדים הגיעו, והגן שלי וזה אני לא יודעת, מי שרוצה יכול לימונדה, כל מיני דברים, וגם כבר הסביבה עולה כפצל, כדורי שוקולד, עולים שקלים, וכדורי פירות עולים 3 שקלים. שיבודי פירות! מי רוצה לימונדה וכדורי שוקולד ושיבודי פירות? 3 שקלים. עליו לימונדה. ברור, שקל. רוני, מה מכרנו עד עכשיו? אפשר איתו? את הכדורי שוקולד? וגם הרבה שיפודים, נכון?